אנחנו בדרך כלל חושבים על קצב כאלמנט במוזיקה, אבל הוא נמצא בכל מקום בעולם. מהגאות באוקיינוסים, לפעימות הלב שלנו, קצב הוא בעצם אירוע שחוזר באופן קבוע לאורך זמן. אפילו התקתוק של השעון הוא סוג של קצב, אבל לקצב מוזיקלי, שטף קבוע של פעימות יחידות שחוזרות על עצמן לא מספיק. בשביל זה, אנחנו צריכים לפחות פעימה אחת מנוגדת עם צליל אחר, שיכולה להיות אוף-ביט ללא הדגשה, או הפעימה הסוגרת עם הדגשה. ניתן להבחין בין הפעימות בכמה דרכים, בין שבשימוש בתופים עם צלילים גבוהים ונמוכים, או עם פעימות ארוכות וקצרות. לקצב העיקרי שנשמע אין כלל מדויק, אבל כמו הגרטל רובין המפורסם, הוא יכול להתהפך בהתאם לתפיסה התרבותית. בסימון רגיל, קצב מסומן בתיבות מוזיקליות, אבל יש גם דרכים אחרות. זוכרים את השעון המתקתק? ממש כמו שפני השעון יכולות לעקוב אחרי המעבר הליניארי של זמן, הזרימה של הקצב יכולה להיות מוצגת במעגל. ההמשכיות המעגלית יכולה להיות דרך יותר טבעית להציג קצב מאשר תצוגה ליניארית שדורשת תנועה לפנים ולאחור לרוחב הדף. אנחנו יכולים לסמן פעימות במיקומים שונים מסביב למעגל בשימוש בנקודות כחולות לפעימות העיקריות, כתומות לאוף-ביט ולבנות לפעימות המשניות. הנה קצב בסיסי של שתי פעימות עם קצב עיקרי ואוף-ביט מנוגד. או מקצב של 3 פעימות עם קצב עיקרי, אוף-ביט וקצב משני. וניתן לחלק את המרווחים בין כל פעימה לתתי פעימות נוספות במכפלות של 2 או 3. שכבות של תבניות שונות בשימוש תווים מעגליים מאפשר ליצור פעימות מורכבות יותר. למשל, אפשר לשלב מקצב בסיסי של 2 פעימות עם אוף-ביט כדי לקבל מערכת של 4 פעימות. זה הבסיס של סגנונות מוזיקה פופולריים מרחבי העולם. מרוק, קאנטרי, ג'אז, עד לרגעי וקומביה. או שאפשר לשלב מקצב של 2 פעימות עם אחד של 3. ביטול הפעימה העיקרית הנוספת וסיבוב המעגל הפנימי משאיר אותנו עם מקצב שמרגיש 3 רבעים. זה הבסיס של המוזיקה של דרווישים מחוללים. כמו גם טווח רחב של מקצבים מאמריקה הלטינית, כמו חורופו. ואפילו השקון המפורסם של באך. אם אנחנו זוכרים את האגרטה של רובין ושומעים את האוף-ביט כמקצב העיקרי, נקבל הרגשה של 6 מיניות, כמו בז'אנרים מסוג צ'קררה וקווקה, מוזיקה פרסית ועוד. במערכת של 8 פעימות יש 3 שכבות של מעגלים, כל מקצב מנוגן על כלי אחר. אז אפשר להוסיף שכבה חיצונית יותר שמכילה רכיב קצב נוסף שמחזק את הקצב העיקרי ומגביר את הדיוק. עכשיו בואו נסיר הכל חוץ מהמקצב המשולב והמקצב הכפול הבסיסי שלמעלה. התצורה הזו של המקצב נמצאת בסינקווילו הקובני. ובבומבה מפורטו ריקו. ובמוזיקה מצפון רומניה. וסיבוב המעגל החיצוני ב-90 מעלות נגד כיוון השעון נותן לנו תבנית שנפוצה במוזיקה מזרח תיכונית. כמו גם בשורו הברזילאי. ובטנגו הארגנטינאי. בכל הדוגמאות האלו, המקצב היסודי מחזק את המקצב הבסיסי, אבל בדרכים שונות תלוי בסידור ובהקשר התרבותי.
אז מסתבר ששיטת המעגל היא יותר מדרך נחמדה להציג מקצבים מורכבים. על ידי שחרור מהעריצות של התיבות המוזיקליות, אנחנו יכולים להציג מקצבים במונחים של זמן, וסיבוב פשוט של המעגל יכול לקחת אותנו למסע מוזיקלי ברחבי העולם. אם למדתם משהו מהסרטון, שתפו אותו עם מישהו. הסקרנות מדבקת.